הערב אני יוצא לביקור היסטורי בהודו. אני אפגוש שם את ראש הממשלה, ידידי נרנדרה מודי, את נשיא הודו, מנהיגים רבים אחרים. אנחנו נחתום על הרבה מאוד הסכמים, ואנחנו מחזקים את הקשר בין ישראל למעצמה העולמית החשובה הזאת. זה משרת אותנו בביטחון, בכלכלה, בסחר, בתיירות ובהרבה מאוד תחומים אחרים. זו ברכה גדולה מאוד למדינת ישראל. רעייתי ואני עומדים כאן כאבא ואימא לבן שלנו. נער צעיר שאוהב את מדינת ישראל בכל נימי נפשו. ואני רוצה שתחשבו איך אתם תרגישו אם היו רומסים את הילדים שלכם באכזריות שאין לה גבולות, ברשעות ובצביעות. אני אומר את זה לא רק לגורמים בתקשורת, אני אומר את זה גם לאישי ציבור שמצקצקים בלשונם בהתחסדות ובצביעות אבסורדית. בהזדמנות הזאת אני מבקש להודות לאזרחים רבים רבים במדינת ישראל שנתנו ליאיר ולנו כתף חמה וכל כך אנושית מול חוסר האנושיות הזאת שראינו. ואני רוצה להגיד להם הערב עד כמה אנחנו מעריכים את זה, עד כמה אנחנו מודים להם. ואני רוצה להגיד עוד משהו, אתם נותנים לנו הרבה כוח להמשיך. תודה רבה לכם.